יש לי איזה שידוך אחד, רק שידוך אחד, שהוא גן עדן שלם. שידוך אחד, גן עדן קומפלט, בלי שליש. מה הסיפור? שידחתי את האברך, לא את האברך, את הבחור הכי מבוגר בהר המור. הכי מבוגר. היה בן 40. וואו. והוא היה שם בישיבה? היה ישן איתי בחדר. אה, יש שם בחדר? כשהגעתי לישיבה היה איתי מישהו בן 35 בחדר. ולאט לאט הוא גדל, נהיה בן 40. ואז... אה? כל פעם שהוא היה נכנס לחדר הייתי קם. והוא איתך בחדר, לא נעים. אז באיזשהו שלב הגעתי למסקנה שצריך לחתן אותו, כאילו זה עד כאן. סתם, לא באמת. יום אחד אני נוסע בטרמפ, עוצר טרמפים בתוך ירושלים, אז הישיבה הייתה בעין כרם שם למטה. עצרתי ב... אה? זה יפה מאוד. ואז... לימוד תורה. כן. ואז הרב צוקרמן אמר, פה אפשר לגדול בתורה, הכל ירוק, הכל זה. אז... זה לא... ואז... זה יודע שדימי שתורה כזה... ואז עצרתי... מה? זה ישמע... שומר... אני לא רוצה להגיד הרב צוקרמן, אבל זה ישמע כזה חילוני להגיד את זה. חילוני? שהכל ירוק פה, ופסטורלי. אהבת הטבע זה... לא, בוא נעשה יוגה. דוד חי רוצה, דוד רוצה הכל, הפור שחור. לא, לא, גם ירוק זה יפה, אבל זה להגיד את זה כאילו, זה כמו לעשות יוגה, בוא נתפעל את השמש. הוא עצמו, פעם אחת ראיתי אותו, הלכתי ביער, היינו בתוך היער גרים. הישיבה הייתה בתוך היער, זה היה, אתם לא הכרתם. איזה מדהים זה. הישיבה יפה הייתה, ממש. בתוך היער, זה יפה. בקרמית. כרמית, אתה יודע איפה זה כרמית? לא יודע. יאללה, אתה מגניב עצים ככה. קיצור, פעם אני הולך בתוך היער בשביל, פתאום אני רואה את הרב צוקרמן יושב עם סטנדר, עם עוד חברותא, לומדים פנימיות התורה ביער. בקיצור, עצרתי את טרמפ לתוך העיר, הייתי צריך להגיע לעיר. ואז עצרה לי איזו אישה חרדיה, לפי המראה כאילו. חרדיה, וטוב, שאלה אותי לאן אתה צריך, אמרתי לה, שתקנו. אז אני המוזר, היה נראית לי קצת, כאילו שעבר עליה, הגיע לפרקה. אני הייתי בן 22 אולי. אז אמרתי לה, תגידי, אז מה את עושה? אז היא אומרת לי, אני מורה למתמטיקה, אצל החרדים, בסמינר חרדי. אמרתי, יפה, ומה? אז היא אומרת לי, אני מתפלט להשם. אמרתי, מתפלט להשם. אולי הגבעתי למקום הנכון. ואז אמרתי לה, אבל את מי אני מכיר? אמרתי לה, את מי אני לומד פה בישיבה. הר המור, היא אמרת לי, כן, שמעתי על הישיבה הזאת. אמרתי לה, תגידי, לא יצויר, אני לא יודע אם יש לי משהו קונקרטי, אבל לא יצויר שהיה לי איזה בחור צדיק, רציני, היית נפגשת עם מישהו מהר המור? אז היא אמרה לי, האמת שפחות מתאים לי. טוב, הסתיימה השיחה. ואז שבאתי לרדת, היא אומרת לי את האמת, זהו, שתקנו כאילו. הסתיימה, זה, באתי לרדת, ואז היא אומרת לי את האמת, אם הוא באמת יראה שמיים, מה זה משנה הצבע של הכיפה? נכון שאני כאילו אישית לא מחוברת לצבא, לא מכירה את זה, אבל אם הוא מחוברת... קיצור, יצאתי משם, אמרתי, אלא סייעתא דשמיא. אני מתקשר לאבישי נתן, ההוא שבן 40. אמרתי לו, תשמע, מצאתי בחורה של דתי מתאימה לך. הרי חיפשת את כל הבנות מהציונות הדתית, לא מצאת. הוא עבר איזה, לא יודע, 100, 200, לא יודע כמה בנות הוא עבר. כן, 20 שנה הוא נפגש, 20 שנה. כמה ערבים זה? זה מלא זמן, פשוט. זה החשיבה. ואז אני אומר לו... זה מלא זמן. אז הוא אומר, חרדיה וכל זה. קיצור, סוף דבר, נפגשו. אחרי איזה חודשיים, נפרדו. אני שבטוח, זה יום. כן, נפרדו, ואז התבאסתי מאוד וכל זה, והוא היה מבואס מאוד. באותו זמן אני התחלתי להיפגש עם אשתי. אז אמרתי, תשמע, מה אנחנו יכולים להפסיד? הבנתי שזה בא ממנה הפרידה. הלכתי אליה לבית, דפקתי אצלה בבית. איך היה איפה יגר? עשיתי עבודה מודיעינית, למצוא, לאתר. אשתי ואני, עכשיו עמדנו שם, לא היינו נשואים. עמדנו עליה עד הפתח, לא העזתי לדפוק בדלת. אמרתי, אני דופק, לא דופק, דופק, לא דופק. בסוף דפקתי על החיים ועל המוות, פותח לי בן אדם עם חליפה עד שולב וכל זה. קרובה, ושאלתי, אמרתי, לא, אני רוצה את יוחבד. קוראים לו יוחי, יוחבד. תשמע, כאילו, אתה יודע, חרדיה. אמרתי, הוא אמר לנו, מה לכם ולא? זה היה נראה לו מוזר הסיפור. זאת, ישבנו בסלון, והתחלנו לשכנע אותה כמה אבישי נתן צדיק, וכמה כדאי לה להתחתן איתו.
חזרו. עוד פעם נפרדו. ואז בפעם השלישית היא התקשרה אליי, הייתי חייל בצבא, פתאום מתקשרת אליי, אומרת לי, תשמע, אני חושבת, מצד אחד אני חושבת שאנחנו מאוד מתאימים, מצד שני. קיצור, אני אמרתי למפקדים שלי, תשמעו, זה שיחה פיקוח נפש. היא בת 32, הוא בן 42. מדובר כבר עבור שנתיים, 42. אני יושב בצבא, אמרתי להם, תנו לי זמן לדבר בטלפון. הלכתי, ישבתי בזה, אני זוכר את עצמי על איזה סלע, מתחיל להסביר לה כמה בן אדם צעיר ברוחו, למרות שהוא כבר זקן בגילו. זהו, התחתנו. ולא יצאתי לחת עולה שלהם. אבל זה הגן עדן שלי, מאז אני כבר רגוע, עובד סתם לישמה. פה היום אני רק לישמה עושה את זה, כי גן עדן כבר סיימנו. סיפור אדיר, לא? אדיר. מה זה הייתי? הוא נשאר ציוני והיא נשאר חרדיה. היא חזרה בתשובה. לאט לאט היא התחברה לסיפור. אנחנו על הבבא סאלי עכשיו, אתה מוזמן. בקיצור, רציתי להגיד משפט אחד לפני שאנחנו מתחילים את המתן תורה קצת. שמישהו בא אליי, פגשתי מישהו, אמר לי, אני מרגיש שאני במים עומדים. כאילו משהו לא מתקדם פה, שנה ב' והכל לא מתקדם. אז אני רוצה להגיד רק משפט קטן. לא בהכרח שהרגשות זה אמיתות, משדרות על האמת. זה לא בהכרח. כי המון פעמים אדם לא מרגיש את ההתקדמות של עצמו. ועם זאת הוא מתקדם. ולפעמים עוד יותר הוא מתקדם בזמן שהוא לא מרגיש. עוד יותר. למה? כי כל פעם שאדם מרגיש, אז זה משהו ספציפי, מסוים. אבל כשהוא לא מרגיש, מה קורה פה? השתנות בעצמיות. סתם, אני אומר, אתם מכירים את זה שאדם פוגש אותך אחרי איזו תקופה ואומר, וואי, איך גדלת או משהו כזה. איך גדלת. אתה לא ראית שום דבר, הרי אדם לא יכול להרגיש על עצמו שהוא גדל. אדם יכול להרגיש על עצמו שהוא לבש סוודר היום כזה, צבע כזה, צבע כזה. זה דברים חיצוניים. עצם הגדילה, הוא לא מרגיש. כי זה דבר עמוק. ככה אני חושב שאותו דבר קורה ככה אותו דבר קורה בגדילה של זה. לכן אני אומר, בן אדם לא מרגיש שהוא גדל. נו, ואז מה? אז מה? אז מה אם הוא לא מרגיש שהוא גדל? זה לא אומר שהוא לא גדל. אדם צריך ללכת לפי האמת, בין אם הרגש שלו נמצא שם, ובין אם הרגש שלו לא נמצא שם. ככה אני חושב. אם אדם ינהל את חייו לפי רגש, אחריתו עדי עובד. עד עבדון. מישהו אמר לי, פגשתי חבר'ה שהיו סתם התגייסו לצבא, חדשים, טירונים וכל זה. את עצמם יורים בנשק פעם ראשונה. עכשיו, אתם יודעים, יושבים במטווחים שם, מנסים לאפס את הנשק. אנשים יוצאים, כפו להם, כל האצבעות כפואות, הכל קר עכשיו, היה קרה. קרח, כל הזה. יוצאים, הכל כפו, כואב להם כל זה שטפי דם, רק מהדבר הכי בסיסי, מטווחים. מישהו אמר לי, תשמע, חשבתי שמתאים לי להיות לוחם, ואני מגלה שלא, עבר שלושה שבועות, משהו כזה. לא מתאים לי להיות לוחם. אמרתי לו, תשמע, זה לא מספיק זמן כדי לדעת אם מתאים לך או לא מתאים לך. גם אם יום אחד זה לא מתאים לך, חכה, תן שנה וחצי, אחרי זה תראה אם זה מתאים. ככה אני חושב. ככה, כי כל דבר שהוא... התהליכים הם עמוקים, הם פנימיים. יום אחד, אני זוכר שאני יריתי בנשק פעם הזה, חזרתי הביתה, שבת הביתה, פעם ראשונה אחרי שיריתי, אמרתי לאבא שלי, אני לא מתאים להיות לוחם. אני זוכר את ההרגשה הזאת. היה לי כואב כל הגוף. כל הגוף כאב לי. הנפש כאבה לי. הרגשתי שהמפקדים על הפנים. הרגשתי שלא כיף. פשוט ככה, לא כיף. חזרתי, אז אבא שלי אמר לי, אני יכול להבטיח לך, בתור אדם בעל ניסיון, שכל ההתחלות קשות. וכל פעם אחרי ההתחלה, אחרי כמה זמן, אתה בכלל לא שם לב. בוא נה, יום אחד, הנשק, סתם אומר את זה כדוגמה, לא, זה לא נושא בכלל. הנשק הופך להיות כמו יד שנייה שלך, שלישית שלך. אתה משתמש בו כמו ביד, אתה בכלל לא שם לב שהשתמשת, כאילו זה הכל טבעי לך. איך זה קרה? הסתגלות, התמשכות, אורך רוח, סבלנות. סבלנות זה בא מהמילה לסבול. אתה מסכים לסבול, כי יש פה תהליך ארוך שהוא מתמשך והוא יגיע, אנחנו מגיעים ליד. מאיפה אני יודע שהגעתי ליד? כי סימנתי את המטרה בצורה ברורה, ואני הולך אליה. בעקשנות, בהתמדה, יום אחרי יום, עוד צעד, עוד צעד, עוד צעד. כשם שהדבר בצבא, כל שכן בן בנו של קל וחומר בעבודת השם. כל קל וחומר בנו של קל וחומר בעבודת השם. כשזה מהלכים ארוכים, צבא זה, זה שטויות, זה שלוש שנים, לא יודע, זה כלום, זה לא הסיפור בחיים כאילו. אבל עבודת השם זה כל החיים. אתה בא לבנות החיים שלך. אז החלטת שאתה הולך בדרך מסוימת. אז מה, אז עכשיו שאתה לא מרגיש, אז אתה אומר, צריך לחשוב מחדש על הדברים? מה, איפה אנחנו? באיזה עולם זה? באיזה עולם צריך לפתוח את כל הקלפים כל פעם מחדש?
מישהו אמר לי, תשמע, ניסיתי כמה זמן לקום כל בוקר לתפילה, ראיתי שזה לא הולך. מה זה ניסיתי כמה זמן לא הולך? מה הפשט במשפט הזה? זה כאילו סוג של פינוק נפשי שהתרגלנו אליו, שאתה כאילו כל דבר הוא סובייקטיבי, תחושתי. מה אני היום מרגיש ככה? אתה כל היום עם היד על הדופק. מה היום, זה, איך היום אני מרגיש? איך היום אני מרגיש? היום מצב רוח, מה המצב רוח שלי? מוענן חלקית, בהיר, וסגרירי. כל פעם תנה כמו איזה מטולטלת רגשית. לא ככה חיים. זה לא בן אדם. בן אדם לא ככה נה. הוא מסמן לעצמו מטרות שיהיו כמה שיותר רחוקות, כמה שיותר מוגדרות, ברורות, והולך לאורם. יום אחד אתה תהיה שמח באדם, ויום אחד לא יהיה לך שום דבר, אתה תרגיש מת, גמור, כלום. לא תרגיש כלום. הרב קוק כותב על עצמו, אתם מכירים, למדנו את זה פה ביחד, בחודש חשוון. שהרב קוק כותב לתלמידו, שאחרי זה הוא היה חתנו. יקירי, אל תתונן על חסרון ההתקדמות ועשיית פרי בתלמודך. כי ענני מלומד מניסיון, שפעמים רבות יעבור על האדם זמן זמנים טובה. הכוונה הרבה. הרבה זמנים שאין הלב מרגיש מה שפעל ובמה הוסיף לקח. הרב מעיד על עצמו, ענני מלומד מניסיון, הכוונה שלא. הייתי בטוח שהרב קוק חי באורות. תרתי משמע, חי כל החיים שלו באורות. הייתי בטוח. שום בפסקה כתוב שם, שהרב מעיד על עצמו שמניסיון, פעמים רבות, הלב לא מרגיש מה שפעל ובמה הוסיף לקח. אבל אחרי תקופה ממושכת וארוכה, פתאום מתראה חיזיון חדש לגמרי, והאדם נהפך לבריאה חדשה. כן? ש? שסיפורים בגמרא, או לא יודע מה, סתם, שגם אנשים שלמדו כל החיים שלהם, אז כל הזמן יש להם... שמה יש להם? עליות וירידות? כן. זה מילתא דפשיטא. אתה אומר מילתא דפשיטא. זה מילתא דפשיטא. הרב קוק עומד על עצמו. היה פשוט לו, התלמיד כותב לו מכתב, מה הוא כתב לו במכתב לרב קוק? השאיר לו בתיבה לראש הישיבה פנייה. שלום הרב, אני לומד תורה ושוקד על תלמודי ומתפלל, ולא מרגיש כלום. ככה הוא כתב לו, לא מרגיש כלום. הרב כתב לו, זה טעות לחשוב שאנחנו כל הזמן מרגישים כמו את האוכל שאנחנו אוכלים ואת הבגד שאנחנו לובשים, כך הוא כתב, זה טעות לחשוב. כי אני מלומד מניסיון שפעמים רבות יעברו לאדם זמן זמנים טוב ושלא מרגיש הלב במה שפעל ולא נוסיף לקח. ואחרי זמן, תקופה ממושכת, בסוף הכבוד לבוא, האדם נהיה בריאה חדשה וזה, כל הלימודים, כך הוא כתב, כל הלימודים הנרדמים מאוד, מה הכוונה נרדמים מאוד? שלמדת אותם בצורה רדומה, לא חיה, לא שכל יום היה לך אורות, פרקים, אור, כמה זה, לא, בלי פש, פה לא עושים פש, אין פש, לא מתרגשים, אין התפעלות, אין זה, לומדים, גדלים, עובדים. מה זה כל החיים? זה כאילו קצת להיות, זה נקרא להיות עבד. כל הצדיקים היו עבדי השם. עבד, זה אומר אדם שנותן את 100% שלו, ושום דבר, ולא הוא הנושא. זה הנקודה. הוא נותן 100% ולא הוא הנושא. הוא לא כל הזמן בודק, רגע, עכשיו איך אני מרגיש, מה אני עכשיו, היום הרווחתי מזה, מה היום הרווחתי? מה היום אני מרגיש, מה היום אני מרגיש? התפללתי, היום היה לי ברקים או לא היה לי ברקים? חלס, תפסיק להיות סביב עצמך כל הזמן. צא, תתחיל להיות גיבור, תתחיל להיות עבד השם. עבד השם הוא לבדו חופשי. מישהו עבד עצמו, הוא עבד, עבד זה נרצע. סבב בית לא, בסדר, תודה. בא לך מרק? לא, תודה רבה. תודה. לא יודע, כאילו זה עשר לי בסיגה. כאילו מלא. יש על רווקים כזה. אין לך מה לעשות, אבל מנה חמה. תבוא אליי, אני אכיל אותך מרק אמיתי. תמיד אומר לך, הרב, יאללה, הוא מגיע לי בשנה. תבוא. אשתי במרקים, צריך לדעת, מקום ראשון. בעוגות, מקום ראשון. לא, באמת, אני אומר, רק עכשיו שהכינה השבוע, אמרתי, זה לא יאומן, כל דבר שהיא נוגעת, זה זהב, כאילו, אחרי זהב. מה? לא, לפני שהיה לך טעם, עם המוץ שחלית. קורונה? לא, לא השפילי את טעם, למזלי. דברים אחרים כן, על טעם לא. יש לי חבר, ראיתי אותו, אוכל לחם בלי כלום. אמרתי לו, למה לא, תשים לך איזה טחינה, משהו? הוא אומר לי, מאז הקורונה שנה, לפני שנה, אין לו טעם. אז הוא אומר לעצמו, חבל לי אם ככה, חבל, אוכל לחם. זה מסכן. הוא ברך על זה, כאילו נהיה. אמרתי לו, תשמע, זה עבודת התאווה, זה התגברת על תאוות האכילה. כן, מוגזם. טוב, הבנתם מה אמרתי? אני חושב שזה נושא מאוד חשוב. הכל לכבודך, קאסה. זה דעת מבצק. כל הזמן אני מקדיש לך את הלימוד. אנחנו שכנים בגלל זה. יש
לנו... הייתה שכונה, אנחנו גרים. זה לא חשבתי אחרת. בקיצור, לא, זה חשוב הנקודה הזאת, מאוד מאוד חשוב. למה אני אומר את זה? כי אני רק רוצה להגיד, אני לא גדלתי במכינה וזה, אבל אני כבר פה כבר כמה זמן, מבקר פה וכל זה. כל פעם שאני מגיע לפה, אתה מרגיש שיש איזה ציר שעובד הרבה על הרגש במכינה. וכשעובדים על הרבה על הרגש, יש סכנה. שאתה מתמכר לזה. כאילו בטוח שכשיש רגש, אז זה קיים. כשאין רגש, לא קיים. זה אחד מהשקרים הכי... זה שקר עצום. הרי רגש, כשמו כן הוא, הוא רוגש ונעלם. גאות ושפל, כמו גלים. כמו גלים. ככה הרגש בנו. אין רגש כי... אם רגש יש לך, אתה רואה התמדה, זה לא רגש. רגש הוא לא יכול להתמיד, זה בדיוק הפוך מרגש. רגש הוא לא מתמיד. ולכן כשאתה מצית, עושה הצד... עכשיו אתה עושה אנשים, אתה מדליק אותם. טאק! התלהבות, התרגשות, התרגשות וזה. ואחרי זה הם בואים, סתם אני אומר, בצבא. כמו החבר הזה שפגשתי הקצין שסיפרתי לכם, שפגשתי במגלן, שהוא היה פה שנה ב', ועמד אצל הרב אבי ידלר. היה לו חברותה עם הרב מוטיאס. חברותה עם הרב מוטיאס. פתאום אני רואה אותו שם... חברותה, כן, כל... אז היה תקופה שהיה פחות אנשים שם מהרב מוטיאס, למד אותו חברותה כל יום. בן אדם טוב, עדין. כן. ואז אני רואה אותו ביחידה. אני אומר לכם באמת, מתחת לכל ביקורת מבחינה רוחנית. מתחת לכל ביקורת. הוא היה לו בחורה חילונית, חילונייה, אני לא יודע איך אומרים. הקצינה שם שהוא הכיר, הוא לא, הוא בחור מצוין עדיין, אבל הוא... אז אמרתי לו, תגיד לי, מה הולך איתך? וזה אומר לי, תשמע, הוא דיבר איתי בכאב, התחיל לרדת לו דמעות תוך כדי שהוא דיבר איתי. הוא אומר לי, המכינה בשבילי זה כמו חלום רחוק ומתוק, אבל רחוק וחלום. משהו שאני לא מצליח להחיות את החיים. משהו שאני לא יכול להחיות את החיים שלי היום על פי זה. אז סתם אני חושב ככה. מה קרה לך? הרי דבר שהוא הפך, דבר שנגע לך, דבר שבנה אותך, באמת, אז גם כי יזקין לא יסור ממנה. חנוך לנער על פי... גם כי יזקין לא יסור. זה לא יכול לצאת ממך, זה אתה. זה אתה, זה כמו שתגידו לך עכשיו. עכשיו מישהו יגיד לי, תשמע, אתה רואה את העמוד הזה? העמוד הזה הוא בכלל לא אבן, הוא עשוי מזהב. תסתכל עליו, תגיד לו, תשמע, טוב, הבנתי, לא הבנתי מה אתה רוצה, אבל זה לא, אני, זה אבן. הכוונה, ברגע שהמבט שלך השתנה על העולם, אז אתה כבר לא יכול להסתכל אחרת. לא חס ושלום, כל אדם, יצר רע, אין אפוטרופוס, ואדם צריך להיות, לשמור על עצמו תמיד. אבל, האמת לא תשתנה, כי ברגע שזה האמת, זה האמת. אבל ברגע שזה רק הרגשה, אז הרגשה היא משתנה. הבנתם? אני חושב שזה הנקודה של הכל. מה זה הבנת? זה הנקודה. אם זה הרגשה, אז הרגשה היא משתנה. יום היא בגאות ויום היא בשפל. אז היום הוא כבר, זה בשבילו חלום רחוק ומתוק. מה היה לך עד היום? זה רק היה לו פש. הוא רק היה בפש. אתם מכירים את הסיפור על פש? איפה אתה תגיד לי את זה? מרב טאו. פעם מישהו ישב, הייתי בשיעור של הרב טאו. ישב שם אדם עם זקן. הוא היה בן אדם טוב, כי היה לו פנים מהירות טובות כאלה, ואני לא מכיר אותו. הוא ישב עם זקן וזה, והרב טאו דיבר איזה פסקה ברב קוק. והרב קוק, הרב טאו מלמד פסקה יבש של החיים. באמת, אתה יושב לפעמים בשיעורים שלו, אין הגבעת קול, הוא קורא פסקה, מנסה להבין, שם נקודה פה, פסיק שם, אז איך אתם הבנתם את המשפט, ככה צריך לקרוא אותו, ככה צריך לקרוא אותו. עד שמבינים בסוף את הפסקה, לוקח שעות. לפעמים שיעורים... יש שיעורים שהוא מעביר, אחרי שהוא כבר למד את זה שלוש פעמים. ויש את השלוש פעמים שהוא לומד עם החבר'ה שנמצאים שם. מה זאת אומרת לומדים בחבר'ה שנמצאים שם? הכוונה, לומדים ביחד, הוא שואל אותנו, הוא שואל איך הם מבינים. הוא הרב, כן, כמובן. בשיעור כאילו? יושבים עשרה אנשים, נגיד. אבל יש מישהו שיגיד לו, הרב, אני לא חושב ככה. לכאורה, הרב, אפשר לומר ככה. ואז הוא בודק, אומר, לא, לא, אי אפשר לומר בכלל. ככה. הוא איש מאוד ענף. מה תנאי קבלה לשבת במניין שלו? הרב אבי ומעלה. הרב אבי ומעלה. לא, הוא גם נמצא שם פשוט, בגלל זה אני אומר. בקיצור, אז אני... אבי ומעלה? כן. אז הוא יושב שם ב... לא, סתם, אני לא יודע בדיוק. בסופרגול זה אסי. בקיצור, אז... אז הוא יושב שם, הרב הזה, הרב, הוא קורא את הפסקה. עכשיו, פסקאות ברב קוק, כל מי שקורא הרב קוק יודע שהפסקאות ברב קוק הן עוצמתיות, מאוד, מאוד עוצמתיות. אז הוא קורא את הפסקה, הרב טאו קורא ככה עם ראש מורכן, והוא עושה תוך כדי, ככה עם היד, פששש. עוד משפט, הרב טאו מרים אליו מבט, ככה עם העיניים.
ואז הוא עושה עוד משפט, ואז הרב הזה שמול הערבתו הוא עושה פשש, איי, איי. בפעם השלישית הוא עושה פשש, ככה, עם שתי ידיים. אז הרבתו הוא הרים אליו את המבט ואמר לו, פה לא עושים פשש. עכשיו אין לי מושג מאיפה הוא הגיע, פעם אחת ראיתי אותו. לא, אולי לא חזר יותר. פה לא עושים פשש. אז הוא אמר לו, פה לומדים. מנסים להבין מה כתוב. אחרי שנסיים ונבין, נעשה ריקוד. ככה הוא אמר. ריקוד אחרי זה. מישהו סיפר לי, סיפרתי את זה לאיזה מישהו, שהייתי שם בשיעור, אז מישהו אמר לי שהוא היה באיזה שיעור, שסוף הפסקה, הרבתא הוא כל כך התרגש, אמר צריך לעשות ריקוד, מרוב התרגשות. אבל זה בסוף. למה? כי אם אתה בהתרגש, מה קורה לך? אתה לא הבנת טוב את הפסקה, רק התלהבת מאיזה רושם מסוים, לא הבנת טוב את הדברים. אם לא הבנת טוב את הדברים, זה לא נהפך להיות האישיות שלך. זה נגע לך באותו רגע, ונעלם למחרת. למחרת, במקרה הטוב. במקרה פחות זה, חזרת הביתה, אתה כבר לא זוכר מה היה שם. כמו שאשתי אומרת ששיעורים אצל בנות. סוף הזה אומרים, איזה שיעור, כולם מתעלפות. מה היה בשיעור? לא יודעים להגיד. עכשיו בסדר, אולי זה תפקידם, בנות זה יותר עבודה של הלב, עבודה שבלב. אבל אצלכם, אצל לבנים, זה לא עבודה ככה. צריך לבנות עבודה בשכל. השכל בונה את הלב. ככה הסדר. שאתה מבין את הדברים טוב, בהגדרה, להגדיר את הדברים, להבין מה הבנת, מה לא הבנת, אחרי זה גם הלב ילך אחרי זה. הלב יימשך אחרי זה. מה את מביאות את זה בלב? אה? מה את מביאות את זה בלב? אה? מה את מביאות את זה בלב? אני לא מספיק יודע, אבל ככה טוענים. זה לא מלא יותר גבוה, כאילו? לא, ברור, יש להם, אני לא יודע בדיוק. יש ו... אבל אני קראתי נגיד בעתורה של... החלטתי שאני מפסיק ללמד אנשים. אה, ידידי? הרב, אל תיתן לי לדבר שם. מה אמרת? הייתי, קראתי את מלבר תורה של אמא שלך, שכתבה בדיוק הפוך, שכל הזמן אומרים דרך השכל, דרך השכל, ופחות צריך לב לרגש, ואז היא הסבירה הרבה, למה כן זה חשוב דווקא הלב. אישה. חבל שהיא לא פה, הם עושים אימות. לא, אבל הוא קורא דברים לנשים. זה הלב, אחי. למה אתה קורא דברים לנשים? איפה היא פרסמה? מה זה? לא, אבא שלך. אה, משהו שהיא כתבה על הקמפיין הזה? על הקמפיין הזה של נתניהו? זה ודאי צודקת. לא, זה לא נכון, זה לא, זה השכל, אני לא מתכוון. עכשיו תלמד כמו מתמטיקה וכל זה. ברור שאני צריך להצטרף, הרי אתמול למדנו אורות התורה, מי שזוכר. השכל והלב קשורים ביחד בתורה. אבל כשאדם לומד תורה, אל שלא יפריעו לו ההתרגשויות. עכשיו לא להתרגש, עכשיו לעבוד בשכל. אני אומר, זה הפוך, אל תעשה הפקות, הפקות, כל... זה לא הנקודה, לא הנקודה אורות וברקים. לא, סיומי מסכת, סתם אני אומר, אני לא אומר שזה רע, כן, זה עושה איזה משהו, זה יכול להכניס איזה ניצוץ, אבל זה לא... אבל לא לחיות מכאילו זיקוק לזיקוק. בדיוק, כי אז אתה שואל את עצמך, רגע, אחרי זה בצבא, באמת אני אומר, בצבא, החבר הזה אמר בצדק, בוא נה, אני שואל את עצמי, על איזה חלום דיברו שם במכינה, זה אוטופיה כזאת, משהו, דיברו שם, אני לא מצליח אפילו לזכור מה דיברו, כאילו. זה מזעזע, אני אומר את זה, זה סיפור מזעזע, באמת מזעזע. לא מזמן התכתבתי איתו, אמר לי שהוא בחול. אמרתי שכל החברים שלו פה איתי בבוגר, שהוא יהיה מוזמן. הוא היה קצין, בחור באמת יקר. באמת יקר. לא, אני אומר, הוא גדל בבית דתי. אבל הבית שלו, אחד מהאחים שלו, ייסד את שוברים שתיקה. מכירים שוברים שתיקה? בחור דתי. מי ייסד את שתיקה? בחור דתי. בדימון. כמו כל הצרות של מדינת ישראל. אנשים דתיים. כל הצרות של מדינת ישראל. תיקח את הבחירי הצרות בפוליטיקה, איך קוראים לזה? בעולם המשפט אפילו, בעולם המדע, הכל זה דתיים. הכל דתיים. אנשים שעושים דברים בצורה... עושים בצורה יסודית. לא, זה בגלל שדתיים זה כלום. רב צבי יהודה אומר, אפשר להיות האפיקורס הכי גדול דתי. לא למדת תורה, לא בנית את התודעות שלך לפי דבר השם. ואתה דתי. דתי זה כלום. מה זה דתי? זה לא מספיק. לא עושה זה כלום, זה לא מספיק. אנחנו אדם, מצוות בלי תורה זה לא מספיק. זה כמו שקוראים לחרדים, חרדים בגלל שאומרים שחור לבן, ולא מבינים שחרדי זה חרדי דבר השם. זה טיפשי להגיד את זה. וזה עברת לשחור? לא. טוב. שקוי, אחד כאן שיחת מוסר לשנה ב', לא, לא שיחת מוסר, שיחת לימוד. מוטיבציה. כן, אמרתי רק דבר אחד יצא ממסקנה מה שאמרנו, הרגשות זה לא אמיתות. לא, אל תסיק את החיים שלך על פי הרגשות.
כולם יודעים את הדבר הזה, זה לא כזה ביגדיל. אמרתי, דבר שהוא בלי חידוש, כאילו. אדם שהוא חי עם אישה. ובוקר אחד, לא קם הלב שלו לקראתה. האם זה קורה לדעתכם או לא קורה? לאדם שאהב, אוהב את אשתו, אהבה הכי גדולה, זה קורה. הלב שלו לא קם. כלומר, לא מתרונן באותו מידה שהוא זה. שם קורה המשבר הראשון של ה... זה כנראה קורה אחרי שנה, שנתיים, לפעמים הרבה פחות מזה. פתאום הוא שאל את עצמו, אז על מה, מה היה חגיגה הגדולה? על מה אהבתי כאילו? על מה זה? על מלב שלי יף קילומטרים קדימה. פתאום הוא שאל את עצמו, אני לא רואה את זה כאילו, לא רואה את זה. מישהו אמר לי, אני מרגיש שאני לא אוהב את אשתי, אני מסתכל על התמונה בקיר, שאנחנו מחובגים בחתונה, שאני מסתכל עליה בכזאת אהבה, והיא מסתכלת עליי, אני אומר, מי זה האנשים המוזרים האלה שם בתמונה? זה הוא כאילו. מישהו מצא, ספר סיפור, זה סיפור קצת קיצוני, אבל זה ככה קורה. תגיד לי, מה, אתה אפס ככה? אתה אני. לא יודע איך לקרוא לזה בדיוק, זה משהו חלש מאוד, שאדם הולך לפי הרגש שלו, מטולטלת רגשית כאילו, מטולטלת רגשית. זה משהו מאוד חלש, מאוד חלש. ברור שאדם בלי רגש? בוא נה, זה נורא, זה השקיע. לא יודע איך לקרוא לזה, יפש, זה כמו צנון, לא זה מה שביקשנו, אנחנו רוצים שאדם יהיה. דבק בהשם ובתורתו, והלב מצטרף לזה. אז כל הפלפל, כל החיוניות נמצאת שם. אבל אם אדם מוביל את החיים שלו על פי רגש, אז חייב לאבדון נועדו. עד כאן. ואם אתה לא מרגיש שאתה מתקדם, אז זה אומר שאתה לא מתקדם? כל יום שאתה לומד תורה, למדת עוד יום, למדת תורה, בחירוק שיניים, לא בהתלהבות, בחירוק שיניים, למדת תורה. אתה יודע מה זה בנה בך? אתה יודע מה זה בנה בך? איך כתוב בזה? תורה שלמד בספר תהילים, במשלי. אף חוכמתי עמדה לי. אומרים חז"ל, חוכמה שלמדתי באף, היא עמדה לי בשעת צרה. היא עמדה לי. מה זה חוכמה שלמדתי באף? מה זה באף? בקושי. בקושי, בחירוק שיניים. לא זה שלמדתי כשהכל היה קל, כשהכל זרם, כשהכל היה חגיגה. כשלמדתי באף, זה עמד לי. מה? מה?